שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, אני פה עם ג'ורג'יה שמשתזפת בחוץ. בחורף היא תבוא יותר לסרטונים, נכון ג'ורג'יה? זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין 4 ל-11 באוגוסט 2018. אני מצטער על שבוע שעבר, לא יצא סרטון באנגלית ויצא לייב בעברית בלבד, מפני שהמחשב התקלקל ולא היה לי דרך לערוך סרטונים, אבל הנה, מחשב חדש, הא-הא-הא. וגם תספורת חדשה, הגיע הזמן לדלל את מחלפותיי לקראת החום הקרב ובא. קצת בריזה בעורף לא מזיקה אף פעם. וכן, הקפה המצוין הזה, שהוא שילוב מושלם בין קפה ערבי לבין חלב סויה וניל. זה כמו שלוקחים בחור בדואי מסוכס במדבר, מפגישים אותו עם גברת בלונדינית טבעונית מבברלי הילס. זה פשוט שילוב מושלם. משהו. אז כן, הוריד כמה שנים הדבר הזה, אה? בוא ניגש לשבוע. אנחנו יודעים ויודעות שאנחנו בזמן מאוד חם, בזמן עם הרבה אגרסיות, בזמן עם הרבה תהפוכות נפשיות, אנחנו בעונת ליקויים. יש לנו ליקוי נוסף שמופיע בסוף השבוע, ליקוי חמה חלקי, שיהיה ב-18 מעלות אריה ודלי. כל הציר הזה בעצם מושפע ממנו, ונדבר על זה ככה לקראת הסוף. בואו נתחיל ככה עם הימים של השבוע ונרד לרזולוציות יותר נמוכות ומדויקות. יום שבת, 4 לחודש, יום שבמיוחד בשעות המוקדמות של הבוקר שלו הוא יותר אגרסיבי, אבל בוא נגיד את זה ככה, זה בוקר וזה יום מצוינים להיות אחראים, לקחת דברים קדימה ולדעת לדחות סיפוקים. במידה ואנחנו עושים את זה, אנחנו יכולים באמת מאוד ליהנות מהיום הזה, וזה יום שיכול לעזור לנו גם לקדם דברים שהרבה זמן רצינו לקדם, הוא דווקא טוב לעבודה. זה יום חשוב שנצא בו מהשגרה ונעשה דברים חדשים, אבל זהירות מעצבים ביום שבת 4 לחודש. יום ראשון, 5 לחודש, יש הרבה יותר עוצמה פנימית באוויר, יכולות להיות בעיות תקשורת. תזכרו שמרקורי גם נמצא בנסיגה, מצטרף אליו האח הגדול של אורנוס, גם לנסיגה השבוע. אנחנו תכף נגיע לזה ונדבר על זה גם כן. זה זמן באופן כללי שהתקשורת שלנו לא רק שהיא אימפולסיבית מדי, היא גם לא מספיק מדויקת. אנחנו גם לא מבינים דברים מספיק מדויק, ויש המון קצרים בתקשורת. יום חמישי הירח עדיין, סליחה, יום ראשון, 5 לחודש, הירח עדיין בשור. צריך להיזהר קצת מהגזמות ביום הזה, וגם מחוסר דיסקרטיות. ב-6 לחודש, יום שני, יום מאוד אנרגטי, יש משולש גדול בשמיים בין הירח לוונוס למרס. וונוס מקבלת המון אנרגיות בשבוע הזה ממאדים שעושה אליה אספקט משולש. זה מלהיט ומלהיב את מערכות היחסים שלנו, את הסיפוק שלנו בחיים באופן כללי. אנחנו יכולים להיות הרבה יותר אקטיביים ולפתוח דברים שהיו מדי מצומצמים, מדי סגורים, מדי קפוצים אצלנו עד עכשיו. מובנים של סיפוק, הכנסה, כספים ויצרים, מערכות יחסים. אז דווקא יום מגניב מהבחינה הזאת, ירח בתאומים, הרבה אנרגיה שכלית ביום הזה. עדיין, להיזהר, לא להיות דיסקרטים, להיות מלאי טקט, חשוב. 7 לחודש, שוב, עניין של הגזמות שיכולות לקרות. ונוס ביום הזה, אותו כוכב מערכות יחסים, אהבה וסיפוק, עובר למזל שלו למאזניים. הוא הופך להיות מאוד חזק שם, והוא מאוד מבסוט שם, הוא מקושר למשאבים שלו. והצורך שלנו לצאת החוצה ולמצוא את מה שחסר לנו כדי למצוא איזון, כדי למצוא סיפוק, גובר. תחושת עצמה ותחושת החסך גוברות. אנחנו יותר ערים לחוסר איזונים בחיים שלנו כשוונוס עוברת למזל מאזניים. היא גם תכף נכנסת לנסיגה. אני אדבר על זה לקראת
וחבר נוסף שעושה לנו ככה, יש שביל החודש מלא בשמיים, יש גם את אורנוס שנכנס לנסיגה, אז אמרנו אורנוס הוא האוקטבה הגבוהה של מרקורי. אם מרקורי אחראי על תקשורת, אורנוס קשור לתקשורת מהירה, אינסטנטיבית, אלקטרונית, אינטרנטית. אם מרקורי קשור לניווט קדימה בחיים, אורנוס קשור למהירות של הניווט הזה קדימה, להאצה שלו, להליכה לעתיד באופן קיצוני עד כדי מרידה בקיים. במרקורי אנחנו עדיין מאוד מחוברים לסביבה שלנו, מאוד מחוברים לשכונה שלנו, לחבר'ה שלנו, לתלמידים שמסביבנו, לדודים ולדודות, לכל השכונה. עם אורנוס אנחנו כבר אליטיסטים מדי בשביל להתחבר לעמך. אנחנו כבר מתקדמים מזה. כששני הכוכבים האלה נכנסים לתנועה אחורית ביחד, זה הזמן שקווי התקשורת מתפרקים, זה הזמן שהסכמים מופרים, זה הזמן שחוסר ההבנה גובר, זה הזמן שמכשירים אלקטרוניים, לא עלינו, לא עלינו, חס וחלילה, טפו טפו טפו, כושלים. אז באופן כללי, אנחנו צריכים להיות הרבה יותר מדויקים במסרים שאנחנו שולחים החוצה, וגם לוודא שמה שאנחנו מבינים הוא מדויק, וגם בדרכים, בכביש, ובכלל בהחלטות שלנו בחיים, לתת יותר משקל לשיקול דעת שהוא איטי ומובנה ומטיל ספק בעצמו, ולהשאיר מקום לטעויות, להשאיר מקום לשינויים. למשל, אם אתם בונים לוחות זמנים, אם אתם צריכים לתפוס טיסות, שים לב, להשאיר יותר מקום במרווחים. עוד מה שקורה בשביעי לחודש זה שהירח השחור לילית, שאחראית על הצדדים הרגשיים בתוכנו, הלא קונסטרוקטיביים. הצדדים שאפשר לקרוא להם צדדים ילדותיים של הרס עצמי הרבה פעמים, שבהם אנחנו לא מודעים להתנהגות שלנו. היא עוברת למזל לי, והיא עוברת למזל לי בצמוד לאותו מאדים. אז קודם כל, זה יכול להגביר מאוד את הצדדים הפחות מודעים אצלנו. זה יכול להוציא את הצל הזה אל מול עינינו בצורה הרבה יותר מוחשית, גם כדי שנהיה יותר מודעים אליו. כשנתפוס את הג'וק הזה ונזרוק אותו החוצה מהחלון. אני לא הורג אותם, אני פשוט תופס אותם ביד וזרוק אותם מהחלון. אשתי מתה כשאני עושה את זה. אבל אז אני תופס אותם ואני עושה ככה. ואז אני זרוק אותם. סתם. הקיצר, אז אנחנו יכולים להתנהג באופן ילדותי ולא רגיש מספיק לסביבה בזמנים האלה, במיוחד עם היצרים שלנו, עם המאהבים שלנו. יש פה המון כבוד באוויר סביב הליקוי הזה, המון עניינים של המקום שלי בקבוצה, ואיך מתייחסים אליי, וכמה כבוד אני מקבל, ו... האם בעצם מאפשרים לי או לא מאפשרים לי את הדברים שאני רוצה. ועל הרקעים האלה אנחנו נוכל לראות התנהגויות מהסוג הזה גם אצלנו וגם אצל אחרים, וצריך לשים לב לזה. השמיני לחודש, יום מאוד רגיש. יש מרובע גדול בשמיים, בין חירון שמרובע לירח, שמרובע לוונוס, שמרובע לשבתאי. עניינים של אחריות, סמכותיות, איך עושים דברים נכון במערכות יחסים או בעבודה, או כיוון שהירח הזה בסרטן, גם במשפחה, הורים וילדים יכולים לעלות על הפרק. זה יכול להיות קשור לפצעים שאנחנו כבר מכירים בנושאים האלה, ולחזרה של נושאים שאנחנו כבר מודעים אליהם. אבל, ופה יש אבל מאוד גדול, יש גם אנרגיה מאוד חיובית שמתפתחת בשמיים. ואנחנו, הבחירה שלנו השבוע זה אם באמת להתחבר לאנרגיה היותר כאוטית, שלילית, מאתגרת, שאפשר לעשות איתה המון דברים בונים, כלומר גם לכאוס, גם לפירוק, יש מקום בפירוק של דברים שהם לא חיוניים לנו יותר, ומצד שני יש אנרגיה מאוד בונה, מאוד מחדירת ביטחון ושלווה, ומאוד יצירתית ורוחנית. אז באותו יום שכל זה קורה, כלומר בשמיני לחודש, מרקורי יהיה בצמידות לשמש, בצמידות מה שנקרא תחתונה לשמש. זה מדבר המון על מחשבות, על הניווט שלנו קדימה כאן בעולם הגשמי.
על המחשבות והמילים שלנו ועל הקשרים שלנו עם הסביבה וההתערות שלנו עם הסביבה בימים האלה. יכול לעלות גם נושאים של אחים ואחיות ומשפחה מורחבת, או התלמידים שלומדים איתי, העמיתים שלי למקצוע. ואומרים שבזמן הזה יש לנו את היכולת לתכנן דברים קדימה ולבקש שארובות השמיים נפתחות, ואנחנו יכולים באמת, מה שנקרא, לעשות ויזואליזציה של איך שהיינו רוצים שהעתיד שלנו ייראה פה במובן הגשמי, במובנים המרקוריאליים האלה, ולעשות קיול, ושבאותו זמן אנחנו גם נענים בעין. אז להתחבר לזה בשמיני לחודש, גם התשיעי לחודש טוב בשביל זה, ואז בתשיעי לחודש יש לנו משולש גדול בשמיים בין הירח לבין נפטון לבין יופיטר. זה משולש מאוד רוחני, מאוד מחבר, מאוד משקיט, עם המון שלווה, עם המון יצירה, עם פתיחה של המון המון ידע וחוכמה, ועם ברכה. והוא משקיט במובן הרגשי. ותתחברו, תתחברו לזה, ויש פה עניין אם לא לחכות ביום הזה לפידבקים מבחוץ. הירח יהיה מול פלוטו, אנחנו צריכים מאוד להיזהר גם לא לחפור יותר מדי עמוק בעצמנו ולא להיות דרמטיים או טוטאליים מדי. אבל את הכוח שלנו יכולים למצוא מבפנים, ואנחנו צריכים להיזהר מדמויות שמנסות להשתלט עלינו ביום הזה, או מנסות להיות כוחניות כלפינו גם כן. כן, ג'ורג'יה, כמו חתולים אחרים שפולשים לך לטריטוריה. 100% צודקת. העשירי לחודש, ירח באריה, יום שישי, הגיע הזמן קצת ליהנות. מערכות יחסים יכולות להיות קצת בעייתיות בזמן הזה, לשים לב ביום הזה במערכות יחסים. עוד פעם, עניינים של כבוד, אנחנו נכנסים לירח החדש, שהפעם הוא גם ליקוי שמש, תזכרו תמיד לפני ירח חדש, לשים לב לאנרגיות שעוברות בתוכנו ולידינו, כי הן מוכתמות עלינו למחזור הירחי החדש, וכיוון שהמחזור הזה הוא מחזור של ליקוי חמה, הוא לוקח אותנו הרבה קדימה. ליקוי חמה חלקי אמנם, הוא לא נראה מישראל, הוא נראה מצפון צפון אירופה ורוסיה וגרינלנד וכל החלק היותר צפוני של הכדור. הוא יהיה ב-18 מעלות אריה ביום שבת. אז יש לנו פה עניין עם חוסר סבלנות במערכות יחסים עם אנשים או באופן אינטימי או במשפחה, גם בעבודה יכול להיות, על רקע של כבוד, סמכות, היכולת להחליט, להנהיג, חוקיות, כלומר יכולה להתפתח אצלנו התנהגות שהיא בעצם ילדותית, היא בעצם לא מקצועית, היא בעצם לא מקדמת, אבל המניעים שלה כביכול הם שצריך לעשות דברים רציני ונכון ובוגר והמון שיפוטיות. מאוד לשים לב לזה. מאוד לשים לב גם לאיך שאנחנו מתבטאים. מרקורי יעמוד במרובה ליופיטר. זה זמן שאנחנו יכולים להיות לא דיסקרטים, לא טקטים בעליל, להוציא מהפה שלנו יותר מדי דברים, בלי לשים לב. ויש גם מולות למאדים ביום הזה. בקיצור, אלה יומיים שהם מצד אחד אנחנו יכולים מאוד ליהנות בהם, תזכרו, בזמן של ליקוי הזמן והמרחב לא כל כך תופסים, הכל מעוות, אפשר לעבור המון בזמן קצר יחסית. תיקחו את הזמן הזה כזמן באמת שהוא לייחד אותו לדברים שחשובים לכם ללב, שעושים אתכם מאושרים. משפחה, ילדים, יצירה, אמנות, אהבה, נהנתנות. קחו את הזמן הזה, בחרו בטוב, בחרו בחיובי. כי יש גם הרבה אנרגיות לא קלות בשמיים. יש לנו את היכולת להתחבר דווקא לצד היותר רוחני, היותר טוב, היותר רגיש. ולא רק זה, דרך זה, להשפיע על האנשים הסובבים אותנו, שיכול להיות שהם שוחים במרק החם יותר מאיתנו כרגע. אני רוצה להזכיר ש... אנחנו מקימים קבוצות חדשות ללימודי אסטרולוגיה למתחילים, גם פרונטלי, גם דרך המחשב, אם אתם מעוניינות או מעוניינים, ליצור איתי קשר בפרטי. שיהיה לנו שבוע מצוין, תודה שאתם מקשיבות ומקשיבים, תודה על השיתוף של הסרטונים האלה, תודה על ההערות שלכם והתגובות שלכם, כי הן גורמות לסרטונים האלה להיות משותפים יותר על ידי פייסבוק. כאן בועז פיילר וג'ורג'יה שמשתזפת בחוץ. מאחלים לכם סוף שבוע ממש כיפי ושבוע מצוין למרות הכל. תהנו, זמן מיוחד, תשתמשו בו, להתראות.